יבא מעוז חיי, ממי אפחד? בקרוב עליי מרעים, לאכול את בשרי, צרי ואויבי לי, המה חשלו ונפלו. אם תחנה עליי מחנה, לא יירא ליבי, אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אחת שאלתי מאת יבא, אותה אבקש, שבתי בבית יבא כל ימי חיי, לחזות בנועם יבא ולבקר בהיכלו, כי יצפנני בסוכו ביום רעה, יסתירני בסתר החולו, בצור ירומני. ואסבך באהלו זבחי תרועה, עשירה ואזמרה ליבא. שמע יבא קולי אקרא, וחנני וענני, לך אמר ליבי, בקשו פניי את פניך יבא אבקש. אל תסתר פניך ממני, אל תת באף עבדך, עזרתי הייתה. אל תתשני ואל תעזבני, אלוהי אישי, כי אבי ואמי עזבוני, ויבא יעזבני. הורני יבא דרכך ונחני באורח מישור, למען שורריי. אל תתנני בנפש צרי, כי קמו בי עדי שקר ויפח חמאס. לולא האמנתי לראות בטוב יבא בארץ חיי, קבל ירח חזק ויאמץ ליבך.